כן, עמותת שמאל קיצוני הפועלת נגד שירות צבאי ולאומי, מפעילה תוכנית אקדמית המעניקה נקודות זכות אקדמיות לסטודנטים הלוקחים בחלק. התוכנית עמיתי אברט לצדק חברתי היא תוכנית של הקרן לישראל חדשה שתיל, ומציעה לסטודנטים מסלול המשלב התמחות בארגונים, ובקורס עיוני המספק 4 נקודות זכות אקדמיות. התוכנית משווקת השנה באוניברסיטה העברית, באוניברסיטת תל אביב, בן גוריון, מכללת אורנים, כאשר בשנים הקודמות התוכנית התקיימה במוסדות נוספים. נאמר עכשיו שלום ולילה טוב ליושב ראש תנועת אם תרצו, מתן פלג. שלום, ערב טוב, תודה. כן, אז מה גודל הבעיה שאנחנו מדברים עליה? מה בעצם הבעיה בארגוני שמאל בתוך האקדמיה? הבעיה היא חמורה, כי קודם כל יש פה בעיה של פוליטיזציה מאוד מאוד עמוקה של המערכת כולה. בלדנה זה באמת ארגון קיצוני שפועל בעיניי נגד המגזר הערבי קודם כל, כי בלדנה עושים קמפיינים לשכנע את המגזר הערבי לא להשתלב בחברה הישראלית. בסופו של יום זה מה שהם עושים, כי הם פועלים נגד שירות צבאי ונגד שירות אזרחי לאומי. זה באמת לעבור כל גבול אפשרי. אבל אותה תוכנית מספקת גם חסות ונותנת גם לקדם בארגונים נוספים שהם בעייתיים לא פחות, אגודה לזכויות האזרח, רבנים לזכויות אדם. כן, אולי גם תפרט קצת למי שלא יודע, אותם ארגונים, אותן עמותות מעודדות או מובילות אג'נדות שונות, ביניהם לא להתגייס לצה"ל, נכון? כן, בלדנה מתמקדים באי גיוס לצה"ל, והם פועלים במגזר הערבי, אוקיי? כן. פועלים במגזר הערבי, הם פועלים גם במגזר הדרוזי, ויש עם זה בעיה מאוד מאוד קשה. אבל גם הארגונים שעכשיו ציינתי, ארגונים שפועלים נגד מדינת ישראל, מכפישים את ישראל וצהל בעולם. אגב, ארגונים שחלקם חתומים על דוח גולדסטון שישים את חלי צהל בפישי מלחמה. עכשיו, אני שואל את עצמי, מה זה הדבר הזה? איך הגענו למצב? כל הזמן חרדים פה על האקדמיה, ושהאקדמיה תהיה אובייקטיבית במדינת ישראל. ואיך יכול להיות שהארגונים האלה, אפשר לעשות איתם 4 נקודות זכות? 4 נקודות זכות אני יכול לעשות בבלדנה, ארגון שפועל נגד גיוס? 4 נקודות זכות אני אעשה ברבנים לזכויות אדם, שהארגון הזה האשים את מדינת ישראל בתיאור אתני של בדואים בנגב? כן, איך אתם באמת מתכוונים לפעול בעניין הזה? תראי, כמו שלא הרפנו עד שהוצאנו את התנועה האסלאמית מהקמפוסים, אז אנחנו לא נוותר גם פה. בבלדנה אנחנו נדאג לזה שהם לא יקבלו 4 נקודות זכות, אבל אנחנו גם דורשים שתהיה פה איזושהי ועדת בדיקה דחופה בכלל של כל התוכניות האלו. באמת, אנחנו רוצים לדעת מי אישר לקבל את הארגונים האלה. מי נתן את ההוראה? כן. לא יכול להיות שארגונים האלה נהנים מחסות מדינה. אגב, מי שמשלם על האוניברסיטאות זאת את, כן? זה משלם המיסים. כן. למה אני צריך לקחת חלק בדבר הזה? למה אני צריך להכשיר את השרת? למה אני צריך לומר שזה לגיטימי להילחם בחיילי צה"ל? למה אני צריך לומר שזה לגיטימי שמדינת ישראל היא מדינה גזענית? וזה מה שהארגונים האלה עושים. כן, מתן פלג, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו באמת נמשיך ונעקוב. תודה רבה.